נפגש עם שני אנשים שהצילו את חיי. אני לא הייתי פה למלא שני אנשים האלה. הושיטו לי יד, תרתי משמע, בקרב אש בתוך תעלת סואץ, בזמן מלחמת ההתשה. ומדובר במיכה מימון מנהריה, ומישראל ליר מקיבוץ אלון ליד נהריה. אנחנו היינו יחד בצוות, היינו יחד בסירת זודיאק, ונפתחה לנו אש, והחלטנו יחד לקפוץ לתוך המים כדי להימנע מירי הכדורים. הייתה שם אש תופת מהצד המצרי עלינו, ואני התחלתי לשקוע ולטבוע, ואיזו יד נעלמה תפסה אותי לפני ששקעתי למצולות וחיברה אותי לחבל של סירת הזודיאק, ומסתבר שהיד הנעלמה הזאת הייתה של ישראל ניר. זה נודע לי בסוף רק אחרי 50 שנה בערך. ומיכה מימון שהיה על הסירה ולא קפץ למים יחד עם דורון גלגל, יחד עם דורון, משכו אותי פנימה, וכך, זה הסיבה שאני נמצא פה. אז אתם זוכרים את זה? זוכרים את זה כמו היום. את התמונה במיוחד של התמיל עם התחמושת. כן. אני אפילו לא זוכר את הראש שלך, אני זוכר את תמיל התחמושת מתחת למים. הוא מחובר לכתפיים שהן מחוברות לראש. ופשוט תפסתי את זה והרמתי, הבנתי שאתה לא יכול לצאת בלבדך, בכוחות עצמך. ואחרי זה קיבלנו את העזרה מהסירה, משכנו אותך למעלה, ואני בטוח שהם עזרו לי גם לעלות לסירה. ומיכל, מה אתה זוכר? אני, כמו שאמר ישראל, אני זוכר את זה כמו היום, ממש כמו היום. זוכר אותך במים, כמו שאתה אמרת, היו איזה שני פאזות, היה פאזה ועוד פאזה שקעת, הוציא אותך, מי שהוציא, ואנחנו משכים אותך בסירה. הסירה הסתובבה כבר לכיוון הישראלי, ואנחנו משים אותך, מושים אותך מהמים, כמו את משה. היית עם הקרח, חזרת איתנו לצד הישראלי, חטפנו שם RPG, קיבלתי רסיס ברגל, הוצאתי את הרסיס ביד, והלכנו ברגל עד מחנה בלוזה, מגדת התעלה המזרחית, עד לבלוזה, תחת אש! קטיושות 30 קילומטר. 30-40 קילומטר, הלכנו ברגל, תחת אש. זה יותר קל ללכת הקילומטרים האלה. כן. וגם במים, במים היינו בתחת אש תופת. מתאמים עם הסרט הערב, מה שאימד הזה, אני אומר, הם ראו את הסרט להציל את טובי ריים, סרט פרייבט ריים, אתה רואה את התזה הזאת של כדורים. זה מה שאני זוכר. זה תקרה של כדורים. אבל חלק מהם נכנסו למים. כי המצרים חיפשו אותם. אני הייתי אומר ככה, אלה אחים בנשק